ערב טוב לכולם. הגעתי בדיוק היום לארץ, ברוך השם, וזו שיחת הפתיחה לעילוי נשמת אליהו ויקטור בן חיה, אביו של חברי היקר ארז. אנחנו חברים עוד מימי הילדות, כבר הרבה שנים, קרוב ל... כמעט 35 שנה, לא הולך ברגל. וכיוון שזה היום, היום ה-30, אז נפתח בכמה דברים לעילוי נשמת הנפטר. אתם יודעים שמי שנפטר בייסורים, זה סימן טוב לו. בן אדם סובל בשנה, שנתיים האחרונות לחייו הרבה ייסורים, בתי חולים, זריקות, סכרת, כל מיני דברים שקורה לו עלינו, אז זה מנקה מהאדם הרבה מהעבירות של כל החיים. והאדם הזה, אם הוא באמת מקבל את זה באהבה ומבין שזה חסד השם עמו, אז יש לו בזה יתרון ענק, שהוא סובל פה שנה, שנתיים, זה חוסך ממנו המון המון אחר כך. ועוד שמשאיר בן שמתחזק מיום ליום ומחזק ומארגן ולקח את התשובה ברצינות. לא כולם לוקחים את התשובה ברצינות. יש כאלה, התשובה שלהם זה חצי רציני, חצי ליצנות. לא כולם רציניים. זה צריך זכות לראות בעלי תשובה שהם רציניים, במיוחד כאלה שהם לא יום שלם בישיבה. מי שיושב בישיבה, ברוך השם, מי שיושב בישיבה, אז בישיבה הרבה יותר קל להתחזק. באווירה עם כולם, מוקף בתורה, אז מתחזקים מיום ליום. אבל מי שעדיין עובד, הולך, עובד, מסתובב ברחובות פה בקיץ עם כל הפריצות שיש, ומתחזק בכל זאת, תפילות, שיעורי תורה, דרשות, עבודה על המידות, זה עושה נחת רוח גדולה מאוד בשמיים. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מכל התפילות שיש ביהדות, ויש הרבה, בחרו בקדיש כדי להיות התפילה עבור הנפטרים. הקדיש מזוהה בעיקר עם הנפטרים, קדיש יתום. מה הסוד פה שבקדיש, שהחליטו חכמים שהקדיש הזה הוא מה שיועיל לנפטרים? למה לא תקנו איזה מי שברך רגיל, או למשל האשכנזים יש להם תפילה מיוחדת, יזכור. הם עושים יזכור לנשמות. למה הקדיש מזוהה כל כך עם הנפטרים? מה הסוד שבדבר? אז כדי להבין למה הקדיש מועיל מאוד לנפטרים, צריך לדעת דבר אחד. קודם כל, מה זה הקדיש? אחרי שנבין מה זה הקדיש, נבין למה זה מאוד עוזר לנפטרים. הקדיש, הסוד שבו, שהוא מחולק לארבע מחלקות. יש בו ארבע מחלקות. המחלקה הראשונה זה הקדוש ברוך הוא. המחלקה השנייה זה העולם. המחלקה השלישית זה האדם. והמחלקה הרביעית זה תכלית החיים. יש ארבע מחלקות בחיים. יש את בורא עולם, שזה המלך של הכל. אז הקדיש מתחיל, התגדל והתקדש מרבה. מדברים על המלך. כולם עונים אמן וחותכים בין המחלקה הראשונה למחלקה השנייה. מה זה? בעל מה דיברה כירותה? בעולם שברא, כרצונו. מדברים על העולם. כולם עונים אמן. בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. אז מדברים על האדם. אז כולם עונים אמן. ומה המחלקה הרביעית? כולם צועקים ביחד, אמן, יש, מר, הבא, מברך, לעלם, לעלמי, עלמיה, התברך, והשתבח, והתפאר, כל הדברים האלו. במילים אחרות, המחלקה הרביעית מדברת על תכלית החיים. מה תכלית החיים של היהודי בעולם? לעשות קידוש השם, לקדש שם שמיים ברבים. קידוש השם. זה התכלית של היהודי בעולם, עבור זה נבראת.
שיהיה, כמו שהרמב״ם אומר, שיהיה שם שמיים מתאהב על ידו. שאנשים יראו אותך עם הכיפה והציצית, ואיך שאתה לבוש, ואיך שאתה מדבר, ואיך שאתה מתנהג, ואיך שאתה עושה עסקים, ואיך שאתה אוכל בשולחן, ואיך שאתה מתנהג עם אשתך ועם הילדים, והשפה שלך, ולפי זה יגידו, גם אני רוצה להיות כזה בן אדם. ויתחילו להתעניין בדת ובקדוש ברוך הוא, בזכות זה שהם ראו איך אתה מתנהג. לעומת זאת, יש כאלה לא עלינו, למרות שהם כבר שמו כיפה וציצית וזקן גם הרבה פעמים. יש הרבה, מיד איך שמתחילים לחזור בתשובה, הם קופצים מהר. הם לא יודעים שלבנות בניין צריך קודם כל יסודות, אחר כך את כל הברזלים שם, אחר כך את היציקות, אחר כך עושים את קומה ראשונה וכן שנייה, עד שמגיעים לקומה 40, כן? יש כאלה, עוד אין להם יסודות, היסודות לא עמוקים מספיק, הם עדיין, איך אומרים, זזים ברוח, וישר קופצים 70 שלבים קדימה, ומהר, תוך 3 חודשים כבר מגדלים זקן ארוך, שבפועל הם עדיין 100% חילונים, שום דבר לא השתנה אצלהם, הם עדיין מקללים, הם עדיין מתלבשים לא צנוע, הם עדיין מסתכלים ברחוב כמו רדארים על כל בחורה שעוברת, הם לא מתנהגים כמו בן תורה, זה בוודאי שלא. ואז אנשים לא יודעים להבדיל, כי הם רואים אותו איזה כיפה גדולה וזקן ארוך, ולפעמים זה בא עם פאות גם, ובמקום שיהיה מזה קידוש השם, כל שנייה בחיים שלו זה חילול השם. כיוון שהחילונים מתרגמים את גודל הדת לפי איך שאתה נראה. וככל שאתה נראה יותר חרדי ומתנהג כמו חילוני, גודל הנזק הוא יותר גדול. נמצא שהדבר הכי הכי גרוע בחייך זה הזקן הזה. זה הזקן הזה הרס אותך. העמיק לך מאוד את הגיהנום, בגלל שעכשיו כל שנייה בחייך אתה נכשל בחילול השם. לכן אני לכל התלמידים שלי אמרתי, תשמע טוב, ביום שאתה תחליט גדל זקן, זה אך ורק בתנאי שהוא לעולם לא ירד, ואך ורק בתנאי שאתה ראוי לגדל זקן. כי אם אתה עדיין מדבר על כדורגל ועל ביתר ועל מכבי ועל כל השטויות שלך, עדיף שתהיה מגולח כמו אישה מאשר שתראה כמו רב, וכולם יגידו איזה רב חילוני זה, מה הולך פה? כן, כי כבר אנשים יבואו אליך, כבוד הרב, כבוד הרב, תן לי ברכה. הם רואים עדיין עם זקן ובמיוחד עם כובע, אז הם כבר חושבים שזה גדול הדור, כן? אז האנשים האלה ייקחו ממך דוגמה. הנה, הרב הזה עושה ככה, הנה הוא אוכל פה במסעדה. הנה, ראיתי דתיים אוכלים פה, כן? או כל המריבות האלה במטוסים, או משתלטים על כל מיני שכונות פה בארץ, שמים שם אוהלים בלי שום רשות, מלכלכים, יושנים, בירות, שירים עד 2 בלילה, כל מיני דברים כאלה. העיקר זקנים, או שעולים על טיסות ומלכלכים ומבזים שם את הגויים ואת שירותי הביטחון וכל העולם שונא אותנו. זה ודאי לא דרך הדת. לכן צריך מאוד להיזהר שהחזרה בתשובה שלך לא תהיה לרועץ. היא תשתמש בך כבומרנג נגדך. אם אתה עושה את זה, אתה צריך לעשות את זה נכון. ואי אפשר לקפוץ 70 שלבים קדימה עד שלא בנית את עצמך בתורה וביראת שמיים. אז ממילא התכלית של האדם זה קידוש השם, כמו שאמרנו, הקדוש ברוך הוא, העולם, האדם והתכלית. עכשיו, כיוון שרוב בני האדם בעולם לא זוכים לקדש שם שמיים ברבים, או שלא שומרים מצוות, או שגם אם שומרים מצוות לא כמו שצריך, או שבצורת ההתבטאות שלהם, או במעשה החסד, או כל מיני דברים, או איך שהם מתפללים, או באיזה שעה הם מגיעים לבית הכנסת, או כל מיני דברים כאלה. ממילא, האנשים האלה גורמים לפגם בקידוש השם, שהתכלית שלהם היה לקדש שם שמיים ברבים, והם גרמו לפגם שהם לא עשו את התפקיד שלהם בעולם. לכן תקנו החכמים שהקדיש הזה, שהוא בא לקדש שם שמיים ברבים, שכולם צועקים ביחד, יש מר הבא מברך, ושזה באמת רצוננו, זה בא ומשלים את החיסרון של אותו נפטר. כל פעם שאומרים עליו קדיש, אז עולה לו הטנק הזה בשמיים, ששם
יש חיסרון גדול מאוד בקידוש השם שהוא לא עשה מספיק, או שבכלל, וכל פעם שאומרים עליו קדישים וכולי, במיוחד אם זה אחרי דבר תורה, אז זה לאט לאט משלים את המכסה של הקידוש השם שהוא היה צריך לעשות בחייו. זה הסוד כמו של הקדיש, ולכן כל הזמן אתם רואים שבכל מקום יש קדיש יתום, אומרים את זה בכל מקום, אבל תדעו לכם שהכי הכי הרבה הקדיש הזה מועיל אחרי דברי תורה. וידוע מאמר של רבי חיים מוולוז'ין, תלמידו המובהק של הגאון מווילנה, שהוא אמר שעדיף לו, ששווה היה להגיע לאדם, להגיע לעולם אפילו רק בשביל פעם אחת לענות אמן. עד כדי כך זה דבר גדול בשמיים לענות אמן על ברכה, כן? ואמן אחד הוא לא מתקרב אפילו לאחד חלקי אלף של אמן יש מרבה. ואמן יש מרבה, שזה דבר ענק שקוראים לו גזר דין של 70 שנה, אם הוא עשה תשובה כמובן, אדם כזה, זה לא מתקרב אפילו למילה אחת של תורה. ואנחנו עכשיו שעה נותנים דברי תורה, חפץ חיים עשה חשבון, זה בערך 60 אלף מצוות מהתורה. שעה של דברי תורה, 60 אלף מצוות. אז תארו לכם, אם אמן יש מרבה לא מתקרב אפילו לאחד חלקי אלף של מילה אחת מהדרשה, ויש לך בדרשה עכשיו אלפים רבים של מילים, אז תאר לך כמה הדרשות עושות נחת רוח לנפטרים. והדבר שהכי הרבה מומלץ, ואני אומר לכם את זה מניסיון, מאוד מאוד מומלץ, כל מי שנפטר לו לא עלינו, אבא, אמא, אח, אחות, בנים, לא עלינו, הדבר הכי הכי מומלץ זה לפזר כמה שיותר תורה בעולם לעילוי נשמתם. לעשות שיעורים, לפתוח את הבית, ברוך השם. אתם שומעים? ברוך השם. ברוך השם. אז בקיצור רבותיי, אז לפזר כמה שיותר תורה כדי להאיר את העולם, כן? שהתורה היא אור, מאור שבא מחזירם למוטב, כן? אז רבותיי, מה, לא יודעים איפה האור פה? מה? טוב, ואי אור. בסדר, זה בא בקטע שבדיוק דיברנו להאיר את העולם. בקיצור, אז איך מפיצים תורה היום בדור שלנו? הדבר הכי מומלץ זה הדיסקים, או ה-USB הזה, דיסק און קי. 1,000 שעות תורה על דיסק און קי, או 30 שעות תורה על דיסק. אתה מפיץ כמה שיותר, זה גם מאוד בזול היום, בסביבות שקל ומשהו לדיסק. מפזרים את זה בכל המקומות, אנשים שמים את זה באוטו, הבן אדם יושב 30 שעות, שומע דרשות, במיוחד אם זה דרשות מחזקות, הוא מתחיל לשמור יותר ויותר מצוות, הוא מתחיל להבין את הטעויות שלו בחיים, הוא מתחיל לשפר את השלום בית שלו, ועד כדי כך שזה מגיע כבר לאנשים שמעבירים את הילדים שלהם לישיבות, כל הזמן, אין שבוע שאנחנו לא שומעים מקרים כאלה. וכל מה שיוצא מהדיסקים האלה נזקף לזכותו של הנפטר. עוד אחד חזר בתשובה, עוד אחד התחזק. אני תמיד אומר, אפילו אם אף אחד חלילה לא היה חוזר בתשובה, אף אחד, רק מעצם זה ששומעים אלפי שעות תורה, זה לבד כבר שכר ענק שבן אדם מרוויח. למשל, אם היום אתה רוצה לתמוך באברך, אברך כולל, מינימום אתה צריך לתת לו $500 לחודש, מינימום, זה גם בושה לתת כזה סכום, אבל זה מה שנותנים לצערנו הרב, שזה נגיד 2,000 שקל, נגיד. והוא בתמורה יישב וילמד 6 ימים בשבוע, זה מה שיצא לך מזה. אבל אם אתה עושה חשבון, ב-2,000 שקל האלה אתה יכול לעשות כמעט 2,000 דיסקים.
ו-2,000 דיסקים כפול 30 שעות, כמה שעות תורה יש בזה? תעשו חשבון. הרבה יותר. ולא רק זה, זה ממשיך לטייל מיד ליד. זה מגיע להרבה יותר מ-2,000 שעות. הבנתם? זה כמויות אדירות של תורה, והרבה חוזרים גם בתשובה. האברך הוא כבר בעל תשובה, הוא לא יחזור בתשובה מהכסף שאתה נותן לו. הוא יושב ולומד תורה, עמל בתורה, שזה מצוין. אבל המטרה שלנו היא להציל כמה שיותר נשמות, במיוחד עכשיו לפני הסוף. לכן זה מעלה גדולה מאוד, וזה עוזר מאוד לנפטרים. ואני ראיתי כבר אנשים שלא היה להם שנים רבות ילדים, אני נתתי להם את העצה הזאת, אמרתי להם, אתה תראה לקדוש ברוך הוא שאכפת לך מהילדים שלו, והוא ייתן לך גם ילדים משלך. ככה זה מידה כנגד מידה הכל. ובאמת כמה אנשים, אפילו אחד, היום הוא שלח לי בקרדיט קארט תרומה, ואני מכיר את הבן אדם, הוא תמיד נתן תרומות קטנות, זה דוקטור גדול במנהטן. הוא נתן תרומה פי 10 ממה שהוא תמיד נותן. אז כתבתי לו באימייל, תודה רבה, הצלחת להפתיע אותי. אבל למה הסיבה שהוא נתן את זה? כי העצה שאני נתתי לו על הדיסקים עבדה. אחרי שנים רבות שאשתו לא הייתה בהיריון, איכשהו ממן את הנגלה הזאת של הדיסקים, לא עבר חודש, היא נקלטה, ברוך השם. אחרי שנים רבות, והוא בעצמו רופא גדול, מנתח אורתופדי במנהטן. והנה, היה לו נס. מה, למה? כי ככה הקדוש ברוך הוא עובד, מידה כנגד מידה בכל דבר. אז הבנו, ברוך השם, את הסוד הזה של הקדיש, של הסיבה גם שאומרים את זה שנה, כי כמו כתוב בגמרא, שהמשפט זה י' ב' חודש. אומרים את הקדיש 11 חודש, מפסיקים לשבוע, ואחרי זה עוד 3 שבועות, ומסיימים את השנה. למה מפסיקים לשבוע? כי כתוב משפט רשעים בגיהנום י' ב' חודש. אתם לא רוצים להציר על הנפטר שהוא היה רשע. אם נגיד עליו רצוף שנה קדיש, כאילו אנחנו מודים שהיה רשע. אנחנו לא רוצים להודות כזה דבר. זה כבר חשבונות שמיים. אז לכן אנחנו מפסיקים לשבור את הרצף, ואז אומרים עוד 3 שבועות, ומסיימים את השנה. והיה מעשה שהיה, אני פעם הלכתי קראו לי ברגע האחרון, אמרו לי, אתה פנוי? מה? יושבים פה שבעה לא עלינו באיזה מקום בניו ג'רזי, ויש כאן 150 איש, כולם חילונים. אתה יכול לבוא? 20 דקות מהבית שלי זה היה, והייתי פנוי באותו ערב. אמרתי, כן, אני אבוא, תנו את הכתובת, אני בא. הלכתי לשם, באמת היה המון חילונים שם, בית פרטי, וילה. התחלתי לדבר שם, דיברתי על ההבדל בין היהדות לכל הדתות השקריות. כמה אנחנו היהודים, ברי מזל, יש לנו אמת וכו'. והיה שם איזה אחד עם קוקו, איזה חילוני אחד בסביבות בן 50 הוא היה. אני לא אשכח את הפרצוף שלו, היה לובש ג'קט אור, היה לו משקפיים ושער כזה מחשיף עם קוקו ארוך. צמא היה לו מאחורה. והיה יושב ככה, נגיד איזה 2 מטר משמאלי, וכל רגע היה אומר לי ככה, תחליף נושא, תחליף נושא, תחליף נושא. שומעים? תחליף נושא. אז אני אומר לו, אז אני ממשיך בדרשה. עכשיו אני רואה החילוני הזה כל רגע אומר לי תחליף נושא, עוד יותר מעלה לי את הדם לראש. אז אני עוד יותר מצליף בשטויות של הנצרות ושל האסלאם וכל זה. והוא כמה שאני יותר מצליף, עוד יותר אומר, תחליף נושא, אמרתי לך. ואני ממשיך, והוא ככה, אנחנו ראש בראש. פתאום זה שלידו, זה בריון אחד, סוס רציני. פתאום הוא קם, פוריד את הכיפה, שם את הכיפה ככה על הכיסא, אומר, אני הולך. אם אני אשאר עוד 10 דקות פה, אני אהיה חייב להתגייר. אז פתאום נפל לי הסימון, למה הטמבל הזה אומר לי, תחליף נושא. החבר שלו, גוי. אבל איזה גוי? דרוזי. דרוזי פה מהצפון, חי באמריקה. אז פתאום הוא מסתכל על זה שאמר לי, תחליף נושא. הוא אומר לו, תגיד לרב, איפה אתה הולך אחרי הדרשה? תגיד לו. אז הוא ענה לו, אם אתה כזה צדיק, אז תישאר ותתגייר.
אומר לו, אם אני אתגייר, אבא שלי והכפר שלי הרגו אותי. לכן אני בורח לפני שיהיה מאוחר. יש לכם כזאת דת, תתביישו לכם. שם את הכיפה והלך. אז באותו לילה הכרתי שם זוג. זוג אשכנזי ישראלי שהקימו את מפלגת שינוי. הם הקימו את המפלגה הזאת, רשמו אותה ברשם המפלגות לפני אוטומי, זכותו יגן עליו, לפני אוטומי, הרבה לפניו, רק שהם ראו שהם לא מצליחים, הביאו אותו והוא השתלט להם על ה... הם נתנו לו את המפלגה, אבל הם הקימו אותה, הרעיון היה שלהם. עכשיו הם הזוג שבחיים שלהם לא שמעו דרשות, יהדות, גדלו כמו גויים, הם לא יודעים כלום, ממש בתמימות. הדת היה נראה להם משהו מאוס וכפייה, הם החליטו להילחם בזה. עכשיו הם פעם ראשונה בחיים שלהם שמעו דרשה על נשמה, על גלגולים, על ההבדל בין הדתות, הם קיבלו אלם. אז אחרי הדרשה התחלתי לדבר איתם קצת, פנו אליי, שמע, אנחנו מאוד מופתעים, עמומים, אנחנו לא ידענו שזה ככה, אנחנו הקמנו את מפלגת שינוי. וזה, אז אני שמעתי ככה, אמרתי להם, אולי תארגנו אצלכם בבית שיעור לכל החברים שלכם, נעשה אצלכם שיעור. אתה תסכים לבוא? כן, בטח, מה? למה לא? אוקיי, באמת, באמת היו איתי בקשר, הזמינו אותי אליהם הביתה. הלכתי לשם, הזמינו חברים, נתתי שם דרשה. בסוף הדרשה, אישה אומרת לי, תשמע, אני ואחותי לא ישבנו שבעה אפילו על אבא שלנו. למה? גם לא היינו דתיות בכלל, וגם יום אחד אבא שלנו נעלם, הוא נסע לרומניה ולא חזר, ואימא שלנו אמרה שהוא מצא איזה רומניה ובגד בה ועזב את הבית. אז גם ככה סננו אותו, היינו שני נערות והוא ברח, אז לא ישבנו עליו שבעה. יום אחד אמרו לנו הוא מת ברומניה, לא נתנו לנו פרטים, לא ישבנו עליו שבעה. עכשיו שאנחנו מבינים שזה חשוב, מה אפשר לעשות? ואז היא אומרת לי את הסיפור הזה, היא אומרת לי, תשמע, בסופו של דבר אבא שלי מסכן, הוא לא בגד, הוא היה סוכן מוסד ותפסו אותו ברומניה בתקופת צ'אוצ'סקו שם, היה רודן דיקטטור שם, הכניסו אותו בצינוק, עינו אותו למוות, אז הוא שם מת. בגלל זה לא ידענו איפה הוא, חשבנו שהוא ברח. וככה היה הסיפור. אז אמרתי, טוב, לא עשו עליו קדיש, לא עשו כלום, להפסיד אי אפשר. תיתנו כסף לאחד הבחורים בישיבה, הוא יגיד עליו עכשיו שנה קדיש, והשם יעזור. תתני את השם כמה שאתם יכולים לתת. אמרה בסדר. התחילה לשלוח ככה, אני חושב $100 היא שלחה כל חודש, משהו כזה. נתתי את זה לתלמיד בישיבה, אמרתי לו, תכוון על היהודי הזה, זה לא אמור עליו קדיש, לא כלום, לא ישבו עליו שבעה אפילו. לא עברו אפילו שלושה חודשים לא עברו, אולי חודשיים וחצי, זה היה יום שישי בבוקר, 11 בבוקר. אני זוכר, הייתי ברמזור במונסי, איפה שאני גר, עומד ברמזור, פתאום היא טלפנה לי, כולה רועדת. אל תשאל, אתה לא תאמין מה קרה, מה? אבא שלי בא לי אתמול בלילה בחלום, לא רק לה, גם לאחותה, שהם שניהם שילמו את הקדיש. היא אמרה, הוא אמר, את מצילה אותי, שלא תפסיקו, את מצילה אותי. תראו מה זה הכוח של הקדיש, של הנפטר. ואבא שלה היה כופר גמור, קומוניסט, רומני, גדל כמו גוי, חי כמו גוי, גמור. אבל הנה רואים שסך הכל שלושה חודשים כבר הועיל לו הקדיש. מי יודע, אני לא יודע כמה שנים הוא חי, 40, 50, 60 שנה של עבירות, חודשיים וחצי, שלושה קדיש, שאמר צדיק בישיבה אחרי יום של 10 שעות לימוד, היה אומר עליו קדישים אחרי כל סדר, כבר הועיל לו, כבר בא לה בחלום, אתם מצילים אותי, אל תפסיקו. זה דבר מדהים, זה כבר קרה המון פעמים עם השנים, זה קרה אצל הרבה אנשים. אתם יודעים, פעם אחת אתה יכול להגיד מקרה, שתיים, שלוש, אבל אחרי עשרות או מאות פעמים, זה כבר די ברור שהדבר הזה מציל נשמות. אבל עוד פעם, לא לשכוח, עם כל הגדלות של הקדיש, הלימוד תורה לעילוי הנפטר עוד יותר מועיל.
היה אצלנו במונסי אחד מגדולי הדור, שני אחים, הרב מרדכי מנחם שואב והרב שמעון שואב, זכר צדיקים לברכה. אמא אחת הביאה שני גדולי דור לעולם, לא אחד, שניים גדולי הדור. והוא היה גר מול הבית קברות, יש במונסי בית קברות משנת 1760 משהו כזה, של היאנקים, של האמריקאים, היה מלחמה נגד הצפון והדרום, יש שם שלט, זה בית קברות היסטורי, אלה החיילים שנלחמו במלחמת מלחמת האחים בארצות הברית, שם שהיה, שם הם קבורים. והוא היה גר מול הבית קברות, שאלו אותו למה אתה גר מול הבית קברות, הוא אומר בכוונה רציתי לגור מול הבית קברות, להזכיר לעצמי איפה נגמור כולם. אז ככה זה מוסר לחיים, כל יום שאני יוצא מהבית מסתכל פה על הקברים, אוטוטו גם אני אהיה שם, בסדר. עכשיו הוא יום אחד במונסי, זה הסיפור הזה, היה לו מאות עדים, מאות, הרבה אנשים ראו אותו, אמר יום אחד בא איזה חתול, התיישב לידו, לא עוזב אותו, איפה שהוא הולך החתול הזה הולך אחריו במשך שבוע ימים. הוא בא לישיבה, החתול הולך איתו לישיבה, הוא הולך הביתה, החתול בא לבית, מתיישב ליד הדלת, שבוע ימים, איפה שהולך הרב החתול צמוד לו לרגל. בסוף הוא כבר הבין מה הולך פה, הוא אמר לחתול הזה, תשמע, אני עכשיו נכנס לישיבה, אנחנו נגיד כמה משניות לעילוי נשמתך ואנחנו נגיד קדיש ואתה יכול לעזוב אותי אחרי זה. נכנס פנימה, אמר לתלמידים, כולם עכשיו יגידו כמה נשניות לעילוי נשמת היהודי שמתגלגל בחתול הזה, ואחרי זה נגיד קדיש לעילוי נשמתו ונעשה חסד ליהודי. ככה כולם התחילו ללמוד משניות, אחרי המשניות איזה אחד אמר קדיש, החתול הסתובב, התחיל לחצות את הכביש, באה מכונית במהירות, הרג אותו במקום. מאות עדים היה לסיפור הזה, כולל אחד מהם שהיה בזמנו הרב שמלמד אותי, אומר אני הייתי שם, איך שגמרנו את הקדיש, החתול הסתובב, הלך, בא למכונית, פגע בו, הרגע אותו. ראינו מה זה כוח, רבותיי. היה עוד מעשה, ואחרי זה נמשיך הלאה. עם הרב ניסים יגן זצ"ל, פעם ביקשו ממנו לבוא לדבר בניו ג'רזי גם כן, בבית של בחור בן 20 שנהרג בתאונת דרכים. השתולל עם האוטו של אבא שלו, נהרג בתאונת דרכים, הבית מלא אנשים. אתם יודעים, במקום של לוויה, מקום של הזכרה, אנשים יש להם לב יותר פתוח לשמוע מוסר. בזמן של חתונה, שבע ברכות, אנשים בזמן של שמחה אין להם כל כך ראש למוסר. אבל בזמן של אבל, לא עלינו, אז הלב קצת יותר פתוח, אפילו אצל החילונים. כשהם רואים מה זה בלוויה, מה הולך שם, אז הם מתעוררים גם בעצמם לחשוב. אני, יש לי איזה תלמיד אחד, שהיום הוא כבר אפשר להגדיר אותו צדיק יסוד עולם, והוא בא לשיעור שלי לפני, לא יודע, 15 שנה בישיבה, שיעור גמרא. שאלתי אותו, איך הגעת לפה? הוא בכלל היה במיאמי, ועכשיו הגיע לניו יורק. איך הגעת לישיבה וזה, איך חזרת בתשובה? הוא אומר שהוא היה כמו גוי, הלך לבית ספר של גויים, הוא גדל שם אמריקאי, הוא ממוצא מרוקאי, אבל הוא גדל כבר אמריקאי, זהו. והוא אומר, יום אחד איזה אחד שאל אותו אם הוא מוכן להתנדב לרחוץ גופות של מתים. בשביל חברת קדישה, יום אחד בשבוע לבוא לעשות טהרה, הוא לא ידע מה זה, אמרו, הסבירו לו, שופכים מים על הנפטר וזה, אתה מוכן? אמר בסדר. אז אמרו לו, הנה יש איזה אחד שנפטר, איזה עשיר גדול, לוויה מחר בבוקר, תבוא בלילה. אז הוא אומר, באתי לשם, אני בכלל כמו גוי, לא יודע כלום, לא שמעתי בחיים שלי דברי תורה, כלום. אמרו לי, קח את המים, תשפוך וזה. פתאום אני ראיתי, אמרתי לעצמי, תראה את המיליארדר הזה, איך הוא שוכף ככה, הרום פה. מה, זה יהיה הסוף שלי ככה? כל הכסף, כל זה, וככה נגמור בסוף. אז התעוררתי לחשוב על החיים, מה וזה. אז התחלתי ללכת, לשאול שאלות, מי שנתן לי דיסק שלך. התחלתי לשמוע, זהו, הבנתי צ'יק צ'אק, וחיפשתי לבוא לישיבה פה, איפה שאתה, באתי לפה. תראו אותו היום, איזה צדיק, קודם כל הוא לומד כל היום, איזה מידות. בקיצור, צדיק יסוד עולם הבחור הזה. אין לו, כאילו שאין לו יצר הרע. אתם מכירים את האנשים האלה? פה ושם אתה מכיר כאלה אנשים,
אין להם יצר, אני חותם שהבן אדם לא עושה עבירה אחת בשנה, חותם עליו. לא מסוגל לעשות עבירה. כל פעם שאני מנסה לשבח אותו, הוא נהיה כל כולו נמס מהענבה. לא, מה פתאום, הלוואי שאני אזכה וזה. ככה הוא נהיה. הנה לכם דוגמה, בדקה יש אדם קונה עולמו ברגע אחד, אבל יש הרבה חילונים שביקשו מהם לבוא ולהתנדב וראו גופות וחזרו לחוף הים עם המתקות והכרס בחוץ. זה לא עורר אותם לעשות תשובה. חזרו חוף הים בשבת, סיגריה, בירה, מתקות, ששבש. לא התעוררו, לפני יומיים עשית חסד לחברת קדישה, לפני יומיים היית בלוויה, ראית איך צורכים, ילדים, נשים, בוכים כולם. לא התעוררת, חזר לשטויות. כל אדם הולך בדרך שרוצה ללך, מה? אין פה כפייה. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אז הרב ניסים יגן, הזמינו אותו, הוא בא למקום שמה, בניו ג'רזי, נכנס, התחיל לתת להם דברי התחזקות, פתאום שומעים שריטות של ציפורניים על הדלת, ככה על הדלת של הזה. מה זה? תפתחו את הדלת, פתחו את הדלת, נבהלו, כלב שחור ענק, כולם צרחו, פחד מוות, כלב כזה ענק, אבל הוא לא היה עומד ככה, הכלב מסתכל בפנים, סגרו מהר את הדלת, נבהלו, עוד פעם שרט את הדלת. אמר להם, הרב ניסניאגן, תפתחו, תפתחו את הדלת. פתחו את הדלת, חיכו כמה שניות, הכלב התחיל ככה ללכת, בא, התיישב על הכורסה. אומר להם, תגידו, הבן שלכם היה אוהב לשבת על הכורסה הזאת, בדיוק מול הטלוויזיה. אומרים, כן, זה היה הכורסה האהובה עליו. אומר, הנה הבן שלכם חזר בגלגול. היה הולך עם גויות? ככה היו נבוכים. תראה, לא היינו דתיים, כבוד הרב. חברות גויות, הנה, זה התוצאות. ככה, עזבו אותו, אל תגרשו אותו. היה ישב, הוא סיפר את זה באחד הדרשות שלו, זה מוקלט. שהכלב שם ישב במשך כל השבעה, ישב על הספה הזאת. פחד מוות, רבותיי. אנחנו בחודש אלול, אם לא נתחזק עכשיו, מתי נתחזק? חייבים להתעורר, אין ברירה. אם אדם בחודש אלול לא מתחזק, סימן שהוא ממש ערל. ערל נפש, לא ערל, ערל. כתוב בתורה שאחד הסימנים זה שהקדוש ברוך הוא יסיר מאיתנו את עורלת הלב. יש כזה דבר שנקרא עורלת הלב, שהלב אטום מרוב הקליפות של העבירות. קשה לאדם להתחבר גם לדברי תורה, גם לתפילה, קשה לו לקום, קשה לו לבוא. כל, למשל יש כאלה כבר מסכימים לבוא לבית הכנסת, יושבים 3-4 שעות בשבת, איך שהרב נותן אחרי הדרשה, אחרי התפילה, 10 דקות דרשה, מיד הם בורחים לפני שהוא מתחיל. שבטעות לא ישמעו 10 דקות קצת דבר תורה על הפרשה או משהו. ועל זה מה כתוב? כמה טיפשים אנחנו לפעמים. כתוב בזה, המסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. לא כתוב גם תפילתו אינה מתקבלת. הלוואי שזה היה רק זה. אז בסדר, אז שרפת 3 שעות, סתם ישבת, התפילה לא מתקבלת. פה כתוב תפילתו תועבה, אתם יודעים מה זה תועבה? זה כמו שלוקחים עכשיו את מה שהבן שלך עשה בסיר, ילד בן שנה, זורקים את זה ככה על הארון קודש של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא תועבה. כן, או המצעדי תועבה שעושים פה בארץ כל יום שני וחמישי. התורה מגדירה מה זה תועבה. תועבה זה צועה עם סירחון שאי אפשר להתפלל ליד זה. ויש אנשים שהם יותר גרועים בהתנהגות שלהם ממה שיש בסיר. עם כל המצעדי תועבה האלה שעושים פה בכל פינה. זה נקרא תועבה. אבל אנחנו שבאים לבית כנסת בשבת חס וחלילה תועבה. אנחנו באים לעשות מצווה, להתפלל, לשיר, לשבח את השם. כולם שרים ביחד במקהלה, אז ישיר משה, הללויה. לפעמים גם חם מאוד, מזיעים ככה וזה, או שקר. ובסוף 10 דקות דבר תורה ממהרים, בורחים ונכנסים חס וחלילה בקטגוריה הזאת של המסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כולנו יודעים, בכל הדרשות שאנחנו שומעים על תשובה, יש מוטיב אחד שחוזר על עצמו. אין דבר גדול מן התשובה. אין, כבר עתידים ישראל לעשות תשובה, ככה כתוב לפני ביאת משיח. יש המון המון מאמרי חז"ל בשבח התשובה. בתורה יש פסוק
בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. זאת אומרת, התורה כבר מגלה לנו את הסוד. בצר לך, הצ'קים חוזרים, אין עבודה, אשתך מסרבת ללכת למקווה, יש לך איזה ילד או ילדה, מוצצים לך את הדם יום יום, איך שהם מתלבשים, איך שהם מתנהגים, כבר מאסת בחיים מכל הכיוונים. בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה, יש שם רשימה שלמה של צרות לא עלינו. אז אין ברירה כבר, אתה חנוק, ושבת עד השם אלוקיך, לא חצי דרך, all the way, כל הדרך עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו. ומה כתוב מיד אחרי? ושב השם אלוקיך וריחמך וכו'. זה אחד המקורות לתשובה בתורה. אבל אני שואל אתכם שאלה, כולנו אומרים, תסתכלו בהלכות תשובה ברמב״ם, שהרמב״ם כותב על בעל תשובה, לפני שהוא חזר בתשובה היה בזוי, משוקץ, צנוע, מרוחק, והיום הוא אהוב, רצוי, מקורב. זאת אומרת, מה היית לפני שחזרת בתשובה? היית מתועב בעיני השם, ולא כמו אותם דרשני סרק שמטמטמים טעם בשקרים ובסילופים, ואומרים להם שהשם אוהב את החילונים ואוהב את המחללי שבת ואוהב את הבועלי נידה ואוהב את אלה שמתחתנים עם גויות. חס ושלום להגיד כזה דבר. מי שאומר שהקדוש ברוך הוא אוהב את הצדיקים ואת הרשעים אותו דבר, הוא אין כופר יותר גדול ממנו. אין. למה? כי הוא מסלף את התורה. כי בתורה כתוב שהקדוש ברוך הוא אוהב את הצדיקים, הוא משלם אחד משלושה עשר העיקרים, שהקדוש ברוך הוא מעניש לרשעים, הוא משלם שכר טוב לצדיקים. ומי שחושב שהסוף של הצדיקים והרשעים יהיה אותו סוף, הוא כופר בתורה. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא לא אל האמת והצדק. הרי בתורה כמה פעמים הקדוש ברוך הוא מתפאר בזה שהוא משלם לאדם כמפעלו? כל כך הרבה הנביאים דיברו בזה, כל הגמרא מלאה בדוגמאות בזה. בסוף בא איזה אחד, רוצה לתת לרשעים הרגשה טובה, שימשיכו להישאר רשעים, קום לזעזע אותם שיתעוררו, נותן להם להרגיש טוב, איזה יופי, פיקניק, פעם בשנה ניתן איזה צ'ק באלול, לרב, לבית הכנסת, ושלום עלייך נפשי, והכל בסדר. הבנתם? אז מה אנחנו רואים מפה? בתורה לא כתוב את הדברים האלה, אבל אני עדיין יש לי שאלה שצריכים להבין אותה. איפה כתוב שמי שחוזר בתשובה כל העוונות שלו נמחלים? בתורה, בתנ"ך. איפה זה כתוב בתנ"ך? אני יודע, זה כתוב ברמב"ם, זה כתוב בגמרא, אני יודע, אבל מאיפה החכמים למדו את זה? כי בפסוקים שאני ראיתי בתורה כתוב שהשם ירחם עלינו, אז במקום לתת לנו 1,000 שנה גיהנום, אולי ייתן לנו 20 שנה גיהנום. אבל איפה כתוב שהכל ימחל? לא רק זה, יש מדרגה יותר גבוהה בגמרא, זה מחלוקת ריש לקיש ורבי יוחנן, שאם האדם עשה תשובה מהאהבה, אז לא רק שהעבירות שלו נמחלות, אלא נהפכות לו לזכויות. זה כבר מדרגה. זאת אומרת, יצא הפסדו בשכרו, כל מה שהיה עושה רע נהפך לטוב, הרוויח על זה עוד. אז קודם כל בוא נרד מהעץ. נכון שיש מעלה גדולה מאוד לחזור בתשובה מהאהבה, זה ברור, אי אפשר להתכחש לזה, כי כתוב שצריך לאהוב את השם. דרך אגב, כמה פעמים כתוב בתורה לפחד מהשם, וכמה פעמים כתוב בתורה לאהוב את השם? מי יודע? כמה פעמים? אז קודם כל תדעו דבר אחד, בכל הארבעה חומשי תורה הראשונים, בראשית, שמות ויקרא, דברים, לא כתוב לא לאהוב ולא לפחד, כלום. הכל כתוב בספר דברים. 18 פעם כתוב בתורה לפחד מהשם, 9 פעמים כתוב לאהוב את השם. הרבה פעמים זה בא ביחד, לאהבה ולהירא את השם, אבל יש פעמים שזה ברק פחד, ויראת מהשם אלוקיך, כן? כי מה השם אלוקיך שואל מאימך, כי אם להירא את השם. הרבה פעמים זה בא בווריאציה לבד, רק להירא. לפעמים זה בא אהבה ויראה.
אבל אין כזה דבר אהבה בלבד. זה סתם דמיונות. אין כזה דבר. אני פעם נתתי משל לאחד שאמר לי, למה אני אוהב את השם וזה? מה, חייבים לפחד? למה זה כזה חשוב? אז אני נתתי משל, שאני התגייסתי לצבא, שלחו אותי לטכני בחיפה שם. הייתי שם איזה 6 חודשים. איך שהגעתי לשם, התמזל מזלי. היה לי שם איזה מפקד, קראו לו אלי אמר. בחור, הוא היה כמה חודשים יותר גדול מני, אתם יודעים איך זה בצבא. אולי 50 שנה בוגר מני. אבל הוא היה כבר המפקד שם. כשאני הגעתי, מיד נהיה לי קליק איתו. התחברנו מיד. עכשיו, בזמן שכולם עושים תורנויות, שמירות, ניקיונות, אני והאלי הזה היינו יושבים משחקים 6-6. בזמן שהיה חייל היה יוצא פעם ב3 שבועות הביתה, אני כל שבת הולך הביתה מחמישי עד שני או עד ראשון, ואני מביא לו מאכלי. ככה היינו. אז מרוב שנהיינו חברים, אז עכשיו מה, הוא ייתן לי פקודות? פעם אחת הוא היה צריך ממני משהו, והוא נתן לי פקודה כמו שלכל החיילים, אבל אני כבר שחבק איתו, אנחנו, יש לנו אהבה בלב ובנפש, דוד ויונתן. אז אני לקחתי את זה חפיף. אז הוא אמר לי בסוף, מזרחי, תדע לך, הכזבת אותי. אמרתי לו, למה, מה? אומר לי, פעם אחת נתתי לך לעשות משהו, ככה עשית. למה זה קרה? בגלל שהייתי רק אוהב אותו. לא היה לי ממנו שום עירה. אם בכל זאת היה לי ממנו עירה, הייתי מבצע את המשימות כמו שצריך. בלי קשר לאהבה. לכן בתורה חייבים שיהיה עירה. אם אין לך עירה, אתה רשע. אם אתה לא פוחד מהעונש, אתה לא במדרגה טובה. דרך אגב, הרבה חושבים שזה, זה מדרגה נמוכה לפחד מהעונש. זה לא נכון. אפילו רבי נחמן מברסלב, שזה סמל האהבה וכו', הוא כותב מפורש שהדרך היחידה לעשות תשובה זה הפחד מהעונש. אפילו צדיקים גמורים, מועטים הם אלה שיכולים לעבוד את השם רק מאהבה. מועטים ביותר, וזה היה לפני 200 שנה, היום בכלל אין. אז לפעמים אני שומע דרשנים שמדברים בדרשות שלהם על לחזור בתשובה מאהבה, זה יפה מאוד. אבל אנחנו צריכים גם להיות מציאותיים. אדם שגדל חילוני פה, בתוך הצורה הרוחנית של המדינה הזאת, עם כל החום והחוסר צניעות והחופים והמוזיקה של הגויים והטלוויזיה של הגויים וכל האווירה שמסביב, לבוא ותוך שנה, שנתיים להפך לבן אדם במדרגה של אוהב השם, זה דמיונות. מה כן צריך? צריך קודם כל פחד מהעונש. זה השלב הראשון. כמו נשים וילדים, הרמב״ם אומר. כולנו היום במדרגה של נשים וילדים. בדור הזה כולם. אז קודם כל יראה מן העונש, שזה מדרגה גבוהה מאוד בדור הזה. שלא יהיה לכם לרגע ספק. כי בן אדם שמפחד מהעונש, סימן שהוא עושה לקדוש ברוך הוא חשבון. זה כבר עלייה ענקית במדרגה. שאתמול לא עשית לו חשבון, והיום אתה עושה לו הרבה חשבון, כי אתה רועד מהעונשים שלו. זה כבוד לפחד מהקדוש ברוך הוא, זה לא בושה. לפחד מהאנשים זה לא כבוד. אבל לפחד מהשם זה כבוד גדול מאוד. מה, אתה מפחד שתקבל עונש? כן. מה יש בזה, בושה? אני מפחד לקבל עונש. בתורה כתוב שיש עונשים ואני לא רוצה לקבל עונשים. מה, אני לא מבין. מה זה נהיה היום מילת גנאי? היום נהיה מילת גנאי. כל אחד שבא מדבר קצת על עונשים, הוא מפחיד. איך אמר החבר פה? גבאי, מה אמר? הוא מפחד, לא ישן, בית חולים. קצת שומעים את האמת של התורה, מיד בורחים. הפוך, כתוב מפורש, סנה את המשבחים ואהוב את המוכיחים. אחד שבא, נותן לך מוסר קשה, אל תוותר עליי. כל בוקר תעיר אותי, גם אני לא מתעורר. עם סתירות גם. שפוך עליי מים, אני נותן לך רשות. תציל את נשמתי. כי בסופו של דבר, איך אומרים החילונים? צוחק מי שצוחק אחרון. אני לא רוצה עכשיו לצחוק ובסוף לפקוט לנצח. עדיף שעכשיו אני אבכה ובסוף אני אצחק לנצח. פעם איזה אבא אחד רצה לחנך את הבן שלו. זרק אותו לבריכה מים קרח, כמו הבניאס. קרח.
אז הבן צעק, אז אבא נתן לו יד, הרים אותו, נתן לו מגבת, יצא מהמייבש. בארץ לא יודע אם יש מייבשים, ושם יש מייבשים, שזה יוצא מהכביסה, בחורף, אתה שם את זה עליך, זה עוד רותח המגבת. שם לו את המגבת עליו, אומר, אז האבא שאל את הבן שלו, תגיד לי בני, אתה יודע מה ההבדל בין חטא למים קרים? אז הבן התחיל לחשוב, מה הקשר בין חטא למים קרים? איזה קשר יש בין זה לזה? אומר לו, לא. אומר לו, בוא אני אגיד לך. במים קרים, אתה קודם כל צועק, אחרי זה אתה אומר, בחטא אתה קודם כל אומר, אחר כך אתה צועק, לנצח. זה ההבדל. תלוי מה בא קודם. צורק מצורק אחרון. מובן רבותיי, אז אני שואל שאלה. איפה כתוב בתורה שהשם ימחל על כל העוונות? נכון, הרמב״ם אומר, אי אפשר לערער. הם ודאי צודקים, אני רק רוצה ללמוד מאיפה הם למדו את זה. חז"ל אומרים שיש כזה דבר, ודאי הם צודקים. השאלה, מאיפה למדו את זה? איך אפשר? בן אדם רצח. בן אדם רצח אנשים, הרג אנשים, כל יום הוריד אנשים, הורס משפחות, משאיר יתומים ואלמנות, הרג איזה 30-40 איש. יש אחד נבוזרדן, זה היה היטלר בגרסה הקודמת, גם רצח מיליונים של אנשים. כמה דם הוא שפך יהודי, בסוף חזר בתשובה אחת כזה. מנשה, מחתי הרבים, פסלים בכל הארץ, הכתי את כל עם ישראל, חזר בתשובה בסוף ימיו. יש הרבה דוגמאות, יש פה בדור שלנו כמה מחתיי רבים גדולים מאוד, שפתאום נהפכו למזכי הרבים גדולים. מלהיות שחקן קולנוע להפך לרב, מחזיר אנשים בתשובה, מה זה דבר של מה בכך? אבל השאלה, מי אמר שכל הרציחות והאונס והבעילות של הנידה וכל הדברים האלה נמחל? מדברי רבותינו משמע, כל העבירות בין אדם למקום שאדם חוזר עליהם בתשובה נמחל לו. אבל אם מי שחייב כסף, גזל, זה חייבים להחזיר. מה שאתה חייב, אתה חייב לשלם. בלי להחזיר, אי אפשר שימחל. גם עבירות בין אדם לחברו לא נמחלות, גם אם עשית תשובה והזקן שלך מטטט את הרצפה שאתה הולך, יש לך עדיין אנשים שמקפידים עליך, פגעת בהם, העלפת אותם, גזלת מהם, אכלת להם את הכסף 10 שנים עד שהחזרת, הערך של הכסף ירד פי 4, יש כל מיני הקפדות, אתה חייב לרצות את כולם, זה אנחנו יודעים, כולם יודעים, יום הכיפורים מחפר בין אדם למקום, אבל עבירות שבין אדם לחברו אינו מחפר, ויש כאלה שפסקו, מזל שזה לא להלכה, למזלנו, שמי שלא ריצה את כל חבריו ואויביו ולא ישלים עם כולם, גם עבירות שבין אדם למקום לא נמחלות לו, כי זה לא תשובה מושלמת, אבל ברוך השם לא נפסק ככה להלכה, אלא שעבירות בין אדם למקום, אם עשית תשובה, יום הכיפורים מחפר. אלא אם כן, זה עבירות של איסורי קראת. יש 36 איסורים של קראת בתורה. 36 איסורים. וכל איסור קראת כזה בתורה, למשל לאכול חמץ בפסח, לחלל שבת, לקום, קשה לו לבוא. למשל יש כאלה כבר מסכימים לבוא לבית הכנסת, יושבים 3-4 שעות בשבת, איך שהרב נותן אחרי הדרשה, אחרי התפילה 10 דקות דרשה, מיד הם בורחים לפני שהוא מתחיל, שבטעות לא ישמעו 10 דקות קצת דבר תורה על הפרשה משהו. ועל זה מה כתוב? כמה טיפשים אנחנו לפעמים. כתוב על זה, המסיר אוזנו משמוע תורה גם תפילתו תועבה. לא כתוב גם תפילתו אינה מתקבלת. הלוואי שזה היה רק זה. אז בסדר, שרפת 3 שעות, סתם ישבת, התפילה לא מתקבלת. פה כתוב תפילתו תועבה. אתם יודעים מה זה תועבה? זה כמו שלוקחים עכשיו את מה שהבן שלך עשה בסיר, ילד בן שנה, זורקים את זה ככה על הארון קודש של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא תועבה. כן. או המצעדי תועבה שעושים פה בארץ כל יום שני וחמישי. התורה מגדירה מה זה תועבה.
טבע זה צוער עם סירחון שאי אפשר להתפלל ליד זה, ויש אנשים שהם יותר גרועים בהתנהגות שלהם ממה שיש בסיר, עם כל המצעדי תועבה האלה שעושים פה בכל פינה, זה נקרא תועבה. אבל אנחנו שבאים לבית כנסת בשבת, חס וחלילה תועבה, אנחנו באים לעשות מצווה, להתפלל, לשיר, לשבח את השם, כולם שרים ביחד במקהלה, אז ישיר משה, הללויה, לפעמים גם חם מאוד, מזיעים ככה וזה, או שקר, ובסוף 10 דקות דבר תורה, ממהרים, בורחים, ונכנסים חס וחלילה בקטגוריה הזאת של המסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כולנו יודעים, בכל הדרשות שאנחנו שומעים על תשובה, יש מוטיב אחד שחוזר על עצמו. אין דבר גדול מן התשובה. אין. כבר עתידים ישראל לעשות תשובה, ככה כתוב לפני ביאת משיח. יש המון המון מאמרי חזל בשבח התשובה. בתורה יש פסוק, בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. זאת אומרת, התורה כבר מגלה לנו את הסוד. בצר לך, הצ'קים חוזרים, אין עבודה, אשתך מסרבת ללכת למקווה, יש לך איזה ילד או ילדה, מוצצים לך את הדם יום יום, איך שהם מתלבשים, איך שהם מתנהגים, כבר מאסת בחיים מכל הכיוונים. בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה, יש שם רשימה שלמה של צרות לא עלינו. אז אין ברירה כבר, אתה חנוק, ושבת עד השם אלוקיך, לא חצי דרך, all the way, כל הדרך עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו, ומה כתוב מיד אחרי? ושב השם אלוקיך וריחמך וכו'. זה אחד המקורות לתשובה בתורה. אבל אני שואל אתכם שאלה. כולנו אומרים, תסתכלו בהלכות תשובה ברמב״ם, שהרמב״ם כותב על בעל תשובה, לפני שהוא חזר בתשובה היה בזוי, משוקץ, צנוע, מרוחק, והיום הוא אהוב, רצוי, מקורב. זאת אומרת, מה היית לפני שחזרת בתשובה? היית מתועב בעיני השם, ולא כמו אותם דרשני סרק שמטמטמים את העם בשקרים ובסילופים, ואומרים להם שהשם אוהב את החילונים ואוהב את המחללי שבת ואוהב את הבועלי נידה ואוהב את אלה שמתחתנים עם גויות, חס ושלום להגיד כזה דבר. מי שאומר שהקדוש ברוך הוא אוהב את הצדיקים ואת הרשעים אותו דבר, הוא אין כופר יותר גדול ממנו. אין. למה? כי הוא מסלף את התורה. כי בתורה כתוב שהקדוש ברוך הוא אוהב את הצדיקים, הוא משלם אחד מ13 העיקרים שהקדוש ברוך הוא מעניש לרשעים, הוא משלם שכר טוב לצדיקים. ומי שחושב שהסוף של הצדיקים והרשעים יהיה אותו סוף, הוא כופר בתורה. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא לא אל האמת והצדק. הרי בתורה כמה פעמים הקדוש ברוך הוא מתפאר בזה שהוא משלם לאדם כמפעלו? כל כך הרבה הנביאים דיברו בזה, כל הגמרא מלאה בדוגמאות בזה. בסוף בא איזה אחד, רוצה לתת לרשעים הרגשה טובה, שימשיכו להישאר רשעים, במקום לזעזע אותם שיתעוררו, נותן להם להרגיש טוב, איזה יופי, פיקניק. פעם בשנה ניתן איזה צ'ק באלול, לרב, לבית הכנסת, ושלום עלייך נפשי, והכל בסדר. הבנתם? אז מה אנחנו רואים מפה? בתורה לא כתוב את הדברים האלה, אבל אני עדיין יש לי שאלה שצריכים להבין אותה. איפה כתוב שמי שחוזר בתשובה כל העוונות שלו נמחלים? בתורה, בתנ"ך. איפה זה כתוב בתנ"ך? אני יודע, זה כתוב ברמב"ם, זה כתוב בגמרא, אני יודע, אבל מאיפה החכמים למדו את זה? כי בפסוקים שאני ראיתי בתורה כתוב שהשם ירחם עלינו, אז במקום לתת לנו 1,000 שנה גיהנום, אולי ייתן לנו 20 שנה גיהנום. אבל איפה כתוב שהכל ימחל? לא רק זה, יש מדרגה יותר גבוהה בגמרא, זה מחלוקת ריש לקיש ורבי יוחנן, שאם האדם עשה תשובה מהאהבה, אז לא רק שהעבירות שלו נמחלות, אלא נהפכות לו לזכויות. זה כבר מדרגה. זאת אומרת, יצא הפסדו בשכרו, כל מה שהיה עושה רע נהפך לטוב.
הרוויח על זה עוד. אז קודם כל בוא נרד מהעץ. נכון שיש מעלה גדולה מאוד לחזור בתשובה מאהבה, זה ברור, אי אפשר להתכחש לזה, כי כתוב שצריך לאהוב את השם. דרך אגב, כמה פעמים כתוב בתורה לפחד מהשם וכמה פעמים כתוב בתורה לאהוב את השם, מי יודע? כמה פעמים? אז קודם כל תדעו דבר אחד, בכל הארבעה חומשי תורה הראשונים, בראשית, שמות ויקרא, דברים, לא כתוב לא לאהוב ולא לפחד, כלום. הכל כתוב בספר דברים. 18 פעם כתוב בתורה לפחד מהשם. 9 פעמים כתוב לאהוב את השם. הרבה פעמים זה בא ביחד, לאהבה או להירא את השם. אבל יש פעמים שזה בא רק פחד, ויראת מהשם אלוקיך. כן? כי מה השם אלוקיך שואל מאימך, כי אם להירא את השם. הרבה פעמים זה בא בווריאציה לבד, רק להירא. לפעמים זה בא אהבה ויראה. אבל אין כזה דבר אהבה בלבד. זה סתם דמיונות. אין כזה דבר. אני פעם נתתי משל לאחד שאמר לי, למה אני אוהב את השם וזה. מה, חייבים לפחד? למה זה כזה חשוב? אז אני נתתי משל, שאני התגייסתי לצבא, שלחו אותי לטכני בחיפה שם. הייתי שם איזה 6 חודשים. איך שהגעתי לשם, התמזל מזלי. היה לי שם איזה מפקד, קראו לו אלי אמר. בחור, הוא היה כמה חודשים יותר גדול מני, אתם יודעים איך זה בצבא. אולי חצי שנה בוגר מני. אבל הוא היה כבר המפקד שם. כשאני הגעתי, מיד נהיה לי קליק איתו. התחברנו מיד. עכשיו, בזמן שכולם עושים תורנויות, שמירות, ניקיונות, אני והאלי הזה היינו יושבים משחקים שש בש. בזמן שהיה חייל היה יוצא פעם בשלושה שבועות הביתה, אני כל שבת הולך הביתה מחמישי עד שני או עד ראשון, ואני מביא לו מאכלי. ככה היינו. אז מרוב שנהיינו חברים, אז עכשיו מה, הוא ייתן לי פקודות? פעם אחת הוא היה צריך ממני משהו, והוא נתן לי פקודה כמו שלכל החיילים, אבל אני כבר שחבק איתו, אנחנו, יש לנו אהבה בלב ובנפש, דוד ויונתן. אז אני לקחתי את זה חפיף. אז הוא אמר לי בסוף, מזרחי, תדע לך, הכזבת אותי. אמרתי לו, למה, מה? אומר לי, פעם אחת נתתי לך לעשות משהו, ככה עשית. למה זה קרה? בגלל שהייתי רק אוהב אותו. לא היה לי ממנו שום עירה. אם בכל זאת היה לי ממנו עירה, הייתי מבצע את המשימות כמו שצריך. בלי קשר לאהבה. לכן בתורה חייבים שיהיה עירה. אם אין לך עירה, אתה רשע. אם אתה לא פוחד מהעונש, אתה לא במדרגה טובה. דרך אגב, הרבה חושבים שזה, זה מדרגה נמוכה לפחד מהעונש. זה לא נכון. אפילו רבי נחמן מברסלב, שזה סמל האהבה וכו', הוא כותב מפורש שהדרך היחידה לעשות תשובה זה הפחד מהעונש. אפילו צדיקים גמורים, מועטים הם אלה שיכולים לעבוד את השם רק מאהבה. מועטים ביותר, וזה היה לפני 200 שנה, היום בכלל אין. אז לפעמים אני שומע דרשנים שמדברים בדרשות שלהם על לחזור בתשובה מאהבה, זה יפה מאוד. אבל אנחנו צריכים גם להיות מציאותיים. אדם שגדל חילוני פה, בתוך הצורה הרוחנית של המדינה הזאת, עם כל החום והחוסר צניעות והחופים והמוזיקה של הגויים והטלוויזיה של הגויים וכל האווירה שמסביב, לבוא ותוך שנה, שנתיים להפך לבן אדם במדרגה של אוהב השם, זה דמיונות. מה כן צריך? צריך קודם כל פחד מהעונש. זה השלב הראשון. כמו נשים וילדים, הרמב״ם אומר. כולנו היום במדרגה של נשים וילדים. בדור הזה כולם. אז קודם כל יראה מן העונש, שזה מדרגה גבוהה מאוד בדור הזה. שלא יהיה לכם לרגע ספק. כי בן אדם שמפחד מהעונש, סימן שהוא עושה לקדוש ברוך הוא חשבון. זה כבר עלייה ענקית במדרגה. שאתמול לא עשית לו חשבון, והיום אתה עושה לו הרבה חשבון, כי אתה רועד מהעונשים שלו. זה כבוד לפחד מהקדוש ברוך הוא, זה לא בושה. לפחד מהאנשים זה לא כבוד. אבל לפחד מהשם זה כבוד גדול מאוד. מה, אתה מפחד שתקבל עונש? כן. מה יש בזה, בושה? אני מפחד לקבל עונש.
בתורה כתוב שיש עונשים ואני לא רוצה לקבל עונשים. מה, אני לא מבין, מה זה נהיה היום מילת גנאי? היום נהיה מילת גנאי. כל אחד שבא מדבר קצת על עונשים, הוא מפחיד. איך אמר החבר פה? גבאי, מה אמר? הוא מפחד, לא ישן, בית חולים. קצת שומעים את האמת של התורה, מיד בורחים. הפוך, כתוב מפורש, סנה את המשבחים ואהוב את המוכיחים. אחד שבא, נותן לך מוסר קשה, אל תוותר עליי, כל בוקר תעיר אותי, גם אני לא מתעורר, עם סתירות גם, שפוך עליי מים, אני נותן לך רשות, תציל את נשמתי, כי בסופו של דבר, איך אומרים החילונים, צוחק מי שצוחק אחרון, אני לא רוצה עכשיו לצחוק ובסוף לפקוט לנצח, עדיף שעכשיו אני אבכה ובסוף אני אצחק לנצח. פעם איזה אבא אחד רצה לחנך את הבן שלו, זרק אותו לבריכה מים קרח, כמו הבניאס, קרח. אז הבן צעק, אז אבא נתן לו יד, הרים אותו, נתן לו מגבת, יצא מהמייבש. בארץ לא יודע אם יש מייבשים, אבל שם יש מייבשים, שזה יוצא מהכביסה בחורף, אתה שם את זה עליך, זה עוד רותח המגבת. שם לו את המגבת עליו, אומר, אז האבא שאל את הבן שלו, תגיד לי בני, אתה יודע מה ההבדל בין חטא למים קרים? אז הבן התחיל לחשוב, מה הקשר בין חטא למים קרים? איזה קשר יש בין זה לזה? אומר לו, לא. אומר לו, בוא אני אגיד לך. במים קרים, אתה קודם כל צועק, אחרי זה אתה אומר, בחטא אתה קודם כל אומר, אחר כך אתה צועק, לנצח. זה ההבדל. תלוי מה בא קודם. צורק מצורק אחרון. מובן רבותיי. אז אני שואל שאלה. איפה כתוב בתורה שהשם ימחל על כל העוונות? נכון, הרמב״ם אומר, אי אפשר לערער. הם ודאי צודקים, אני רק רוצה ללמוד מאיפה הם למדו את זה. חז"ל אומרים שיש כזה דבר, ודאי הם צודקים. השאלה, מאיפה למדו את זה? איך אפשר? בן אדם רצח. בן אדם רצח אנשים, הרג אנשים, כל יום הוריד אנשים, הורס משפחות, משאיר יתומים ואלמנות, הרג איזה 30-40 איש. יש אחד נבוזרדן, זה היה היטלר בגרסה הקודמת, גם רצח מיליונים של אנשים. כמה דם הוא שפך יהודי, בסוף חזר בתשובה אחת כזה. מנשה, מחטיא הרבים, פסלים בכל הארץ, החטיא את כל עם ישראל, חזר בתשובה בסוף ימיו. יש הרבה דוגמאות, יש פה בדור שלנו כמה מחטיאי רבים גדולים מאוד, שפתאום נהפכו למזכי הרבים גדולים. מלהיות שחקן קולנוע להפך לרב, מחזיר אנשים בתשובה, מה זה דבר של מה בכך? אבל השאלה, מי אמר שכל הרציחות והאונס והבעילות של הנידה וכל הדברים האלה נמחל? מדברי רבותינו משמע, כל העבירות בין אדם למקום שאדם חוזר עליהם בתשובה נמחל לו. אבל אם מי שחייב כסף, גזל, זה חייבים להחזיר. מה שאתה חייב, אתה חייב לשלם. בלי להחזיר, אי אפשר שימחל. גם עבירות בין אדם לחברו לא נמחלות, גם אם עשית תשובה והזקן שלך מטטה את הרצפה שאתה הולך, יש לך עדיין אנשים שמקפידים עליך, פגעת בהם, העלפת אותם, גזלת מהם, אכלת להם את הכסף 10 שנים עד שהחזרת, הערך של הכסף ירד פי 4, יש כל מיני הקפדות, אתה חייב לרצות את כולם, זה אנחנו יודעים. כולם יודעים, יום הכיפורים מחפר בן אדם למקום, אבל עבירות שבן אדם לחברו אינו מחפר. ויש כאלה שפסקו, מזל שזה לא להלכה, למזלנו, שמי שלא ריצה את כל חבריו ואויביו ולא ישלים עם כולם, גם עבירות שבן אדם למקום לא נמחלות לו, כי זה לא תשובה מושלמת. אבל ברוך השם לא נפסק ככה להלכה, אלא שעבירות בן אדם למקום, אם עשית תשובה, יום הכיפורים מחפר. אלא אם כן, זה עבירות של איסורי קרת. יש 36 איסורים של קרת בתורה. 36 איסורים.
וכל איסור קראת כזה בתורה, למשל לאכול חמץ בפסח, לחלל שבת, בעילת נידה, כל הדברים האלה, זה אפשר לחזור על זה בתשובה אך ורק על ידי שמקבלים איסורים. חייבים לקבל איסורים. אפילו יום כיפור אין לו את הכוח לנקות את העבירות האלה מהתיק שלנו. עד שלא נסבול. איסורים. פרנסה, פשיטות רגל, סגרת חנות, אתה בונה בית 4 שנים אוכלים לך את הלב. איסורים, לא חסר. מחלות, רופאים, זריקות, ניתוחים, עוני. זה הכי מצוי. שני שליש מהמדינה פה עניים גמורים. בקושי יש להם כסף, אורך כסף לאכול. עובדים שתי עבודות, האיש, האישה, לא מספיקים, צריכים עזרה, צדקות, גמחים, מתגלגלים מגמח לגמח. נורא והיום. אז האיסורים האלה הם חפרים את כל האבונות במשך הזמן. של האיסורי קראת בוודאי. עכשיו אני רק לפני שמסיימים, כי אני צריך עוד לנסוע לעוד רשה פה בנס ציונה. אז השאלה שלי, רק את זה נבין. איפה למדו החכמים? מי יכול להביא לי מקור? שיש כזה דבר שהקדוש ברוך הוא מוכן למחול לך על מיליארדים של עבירות של 50-60 שנה שעשית, רק בגלל שחזרת בתשובה איזה יום יומיים. אדם עכשיו בכה, בא לכותל, עשה סליחות, הלך למקווה, הסתפר, זהו, אני לעולם לא אחלל שבת, שמר איזה שבת שניים ונפטר. בעל תשובה. מאיפה המושג הזה המציאו אותו? צריכים להבין מאיפה זה בא. הרי ברור לכם שאם לא שילמת 20 שנה חשמל לחברת חשמל, ועלו עליך עכשיו. היה לך איזה שטול בחברת חשמל, נתת לו קצת בקשיש, שינה שם משהו במחשב, עשה אותך עובד חברת חשמל. 20 שנה אוכל חינם. פתאום אומרים, תגיד, מי זה הבן אדם הזה? אף פעם לא ראינו אותו בחברת חשמל. מי זה? התחילו לחקור, פתאום לא דובים ולא יער. באו אליך, אדוני, רטרואקטיבית עכשיו, אתה חייב לנו 20 מיליון שקל. 20 שנה, חשמל, מזגנים, חופשי, גם בחורף מפעיל מזגן. זה מחינם, למה לא? יושב בבית ורועד, אומרים לו, למה אתה שם מזגן? הוא אומר, אני מרגיש שאני מרוויח כסף עכשיו. בקיצור, אני מכיר אחד שכל מה שבמחירת חיסול הוא קונה. אני אומר לו, אבל אתה לא צריך את זה, אבל תראה, זה חצי מחיר. בסדר, חצי מחיר, אז אתה ישכב בארון, הפח עולה. ההרגשה שאני חסכתי עכשיו $30 על המוצר. בקיצור, רבותיי, איפה יש מקור לדבר הזה? אז תשמעו טוב, יש כזה דבר שנקרא תוהה על הראשונות. שמעתם פעם את הביטוי הזה? תוהה על הראשונות. מי יודע מה זה תוהה על הראשונות? מתחרט על המצוות שעשה. אומר, וואי, איזה פרייר אני. מה יצא לי מזה? הייתי דתי כל החיים. הנה, תראה אחי, חלל שבת, גונב, רומס אנשים, נהיה ראש העיר, משתחווים לו כולם, מיליונים, טיולים, הבנים שלו זה עורך דין, הוא דוקטור, העיר, רועת חשבון. מה אני? חזרתי בתשובה, לא ילדים, לא פרנסה, לא בריאות, כלום. רק שחור משחור. תאמין לי, אם הייתי יודע ככה, לא הייתי חוזר בתשובה. טעיתי. הזהירו אותי, אבל אני טמבל. הלכתי וזהו. אם הייתי יכול להחזיר את הגלגל אחורה, 20 שנה, הייתי חוף הים, בירות, ממשיך לגנוב בביזנס כמו שהייתי אז, מגלגל כספים. אחלה חיים היה לי. ונפטר. מה קרה ל-20 שנה מצוות שהוא שמר עכשיו? הכל הלך. איבד את הכל ברגע. שני משפטים טיפש הוציא מהפה, הכל הפסיד. כל התפילות שקם, הכל. איפה זה כתוב בתנ"ך? כתוב בנביא יחזקאל, בשוב הצדיק מצדקתו.
צדיק שחזר מה שנקרא בארץ, חזר בשאלה, שזה ביטוי מטומטם. למה זה ביטוי מטומטם? תשובה זה מלשון לשוב. תשובה זה מלשון לשוב, לא לקבל תשובה. חזר בשאלה. זה לא שייך. תשובה זה ושבת עד השם אלוקיך. אז החילונים חשבו שלחזור בתשובה, הכוונה קיבלת תשובה, אז עשו את זה לחזור בשאלה. אז זה לא שייך אבל. אז כתוב מפורש, בשוב הצדיק מצדקתו, לא תזכרנה לו כל צדקותיו. הכל הלך. שום דבר לא ייזכר ביום הדין. וליד זה כתוב, בשוב הרשע מרשעותו, לא תזכרנה לו רשעותיו. שיחזר בתשובה, הכל ימחק. זה מפורש בנביא. אבל עוד יותר, שם יש עוד משהו שלא שמים אליו לב. כתוב, ואתה את נפשך הצלת. עכשיו שאתה באת ודיברת לרשע ואמרת לו לחזור בתשובה והוא לא רוצה, אתה את נפשך הצלת. משמע, אם לא דיברת עם הרשע, אמרת להם להפסיק לחלל שבת ולהפסיק לעשות מה שהם עושים, אתה לא הצלת את נפשך, אתה נופל יחד איתם. זה אחד הסיבות למה מתו הרבה דתיים בשואה, לא עלינו. כולם הרי שואלים את השאלה הזאת, איפה היה השם בשואה? התשובה לא היה. כתוב מפורש בתורה, יבוא יום ואני לא אהיה איתכם. אסתר אסתיר פניי מהם. ככה כתוב, כבר השם אמר את זה למשה. ודרך אגב זה כתוב בפרשת וילך, ושם המילה השואה מוצפנת בקוד שווה של 50 אותיות. השואה, אי, 49 אותיות, שין, 49 אותיות ו, 49 אותיות א', 49 אותיות אי. השואה מוצפנת בקטע שהשם אמר למשה שיום אחד הגויים יעשו לנו שואה. מפורש בתורה. ולמה? אסתר אסתיר פניי מהם. אני אסתיר את פניי, אני לא אהיה שם. אין אלוקים בקרבנו, אמרתם? ככה יהיה. אז מה רואים מפה? אם היו הולכים ואומרים לכל אלה שירדו מן הדרך והתחילו להתחתן עם גויות ולחלל שבת ושינו את הסידורים, במקום ירושלים כתבו ברלין, אם היו הרבנים של אז או הדתיים של אז עושים תנועות כמו היום, דרשות, תשובה, לא היה אז דיסקים, אבל לפחות אפשר היה לעורר הרבה רעש, אז הם את עצמם היו מצילים. אלה שלא שמעו בקולם בסדר, אבל את עצמם הם היו מצילים. כי כתוב, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אז החטא שלו לא הופך להיות שלך. אז רבותיי, נסיים בזה. כתוב בגמרא בקידושין שכמו שתוהה על הראשונות אתה מפסיד את כל השכר, ככה חפץ חיים אמר על הגמרא הזאת, שאותו דבר לשני הכיוונים. הקדוש ברוך הוא אמנם הוא רחמן, זה נכון, שבמקום לתת לנו 100 מכות כל יום נותן לנו אחד, ואנחנו צריכים לנחש על איזה 100 עבירות הוא עיקה אותנו, ואז אנחנו מתקנים את כל 100 במחיר של סתירה אחת. זה הרחמים של השם. אם מישהו שואל אותך איפה הרחמים של השם, לא, הרחמים זה לא שהשם יוותר לך על העונש, מה פתאום? כתוב כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן יוותרו מאב, סטייקים יעשו ממנו. מה פתאום, מאיפה באה החוצפה הזאת שהשם יוותר לך על העבירות? זה נגד התורה, אסור לו, כי אז הצדיקים יבואו בטרוניה ויגידו רימית אותנו. אנחנו עשינו תשובה יום יום, למדנו, השקענו, סבלנו, איסורים, הכל, בשביל לא לגנוב, לא זה, ואלה עשו מה שבא להם, ובסוף הם יהיו להם אותו דבר כמונו, אז איפה הצדק פה בתורה? אין לה קדוש ברוך הוא את האפשרות גם אם הוא רוצה לוותר על העבירות. אין לו, זה נגד התורה. ברגע שהשם יוותר לבן אדם אחד על העבירות שלו סתם, כל התורה חלילה נהפכה לשקר באותה שנייה. אי אפשר כבר לכתוב בתורה אני אל האמת והצדק. זה כבר לא נכון. לכן זה לעולם לא יהיה. מה כן יהיה? ושבת עד השם אלוקיך, אז עכשיו אני ארחם עליך ואני אבוא לקראתך. ומה? כמו שתוהה על הראשונות מפסיד הכל, תוהה על העבירות, מפסיד את העבירות. אלה כנגד אלה. נתתי לך פה, נתתי לך שם.
תבחר, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אתה תבחר בחיים או תבחר במוות, זה כבר אתה. אני רוצה רק להזכיר לכם את השם בלי נדר בארץ בשבועיים וחצי הקרובות. יהיה שחר עומד בחוץ, שחר כחילה, עם דוכן של הספר שלי שיצא לא מזמן. ספר הוא אוסף של קטעים חזקים מאוד מהדרשות במשך השנים. ברוך השם, כבר הרבה שרכשו אותו, כבר זה עשה להם שינוי מהותי בחיים. מאוד מאוד מומלץ גם לקנות אותו לאנשים. יש שם הרבה פרקים, קטע מאוד גדול מהספר זה על אלול והכנה ליום הדין. זה מאוד מומלץ לתת את זה למשפחה, חברים, בתור מתנה, לא יודע, יום הולדת, יום הנישואים, כל מיני דברים, או סתם מתנה בלי שום סיבה, כי זה מאוד מחזק אנשים. יש לנו ביום חמישי הקרוב סמינר בטבריה. נשארו ממש כמה מקומות אחרונים, זהו, יש כבר 98% מלא, ממש כמה חדרים אחרונים נשארו. סמינר לבחורים רווקים, הולך להיות משהו חזק, שמעתי ש... באו כמה בחורים שהם מאוד מפורסמים, אני לא יודע בדיוק מה, אבל מאוד מפורסמים בברנג'ה פה. אז בתור מחתיה רבים, מארגני מסיבות, כל מיני דברים כאלה, לא יודע מה, ככה לחשו לי. אז מסתם היה הרבה אקשן שם. כל מי שמכיר עדיין בחורים שלא שומרים שבת, זה התנאי. מחללי שבת בלבד, לשלוח אותם לסמינר, אני חושב שזה 500 שקל לשלושה ימים, זה מאוד מאוד בזול, מסופסד, אוכל כיד המלך, מלון, הכל מאוד מאוד מומלץ. יש שם הרב זמיר כהן, הרב יגאל כהן, עוד כמה רבנים צדיקים, ברוך השם נבחרת מעולה יהיו שם, אחד אחד, מאוד מאוד מומלץ. מי שעדיין יש לו את מי לשלוח, התקשרו לשחר שמה, 054-842-0242. ספרים פה ביציאה. תודה רבה ארז, בעזרת השם ניפגש בשמחות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנן.